תגידו לי אם זה גם קרה לכם, כי עכשיו אני הייתי בכביש, פתחתי חלון, ועשיתי למישהו התחשק לי, לא שמתי לב שעשיתי לו ני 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 ני, ועמד שם מישהו, והוא הסתכל עליי כל כך מוזר, תגידו לי אם זה קרה לכם, עשיתי לו ני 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 היא עושה כזה דבר, ני ני נועם, לא נורא, הוא בטח חשב. ני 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 חברים, מישהו רוצה שאני אלמד אותם משהו? ביי. מה, אני מרגישה כמו סבתא? משפט אחרון תאמרי להם. ביי, יוש, יש לי את הבת הכי... די! לי יש משפט אחרון. ני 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 סליחה, שנייה, לי ואמא שלי נדבק כל יום משהו חדש, היום נדבק לנו צ'יקו מיקו קורציון. תגידו לי אם איזה טרנד נדבק לכם. ביי. צ'יקו מיקו קורציון. סליחה. ני